קרה לכם שמישהו דיבר איתכם, אבל הרגשתם שהידיים שלו אומרות משהו אחר? מה זה אומר שאנשים משתמשים יותר מדי עם הידיים או לא משתמשים בכלל? קרה לכם שדיברתם עם מישהו, אבל הוא הבין משהו הפוך לגמרי? אם נדע לקרוא את המידע שאנשים מסגירים בתנועות ידיהם, נבין יותר על המניעים והכוונות שלהם, ונשפר את התקשורת והביצועים שלנו. בשביל זה אנחנו כאן, וקוראים לנו ניתוח גוף פתוח. אני מעיין בשן, יועצת ארגונית, מנחת סדנאות ומומחית לשפת גוף. ואני תומש, קומיקאי, שחקן וזמר, ולכן מומחה לגוף של עצמי. במדריך המצולם שהכנו עבורכם, נלמד אתכם את האלף-בית לקריאה נכונה של שפת הגוף, וטיפים פשוטים ליישום שלה בכל תחומי חייכם. תכלס בינינו, הידע הזה ייתן לכם יתרון אמיתי בריב עם בן הזוג שלכם, כוח בניהול משאים ומתנים. אם אתם מנהלים למשל, שפת הגוף משמשת כלי ניהולי רב עוצמה. אז היום נלמד אתכם כיצד ממרכירים את המסר שאתם רוצים להעביר, בכדי להגיע לתוצאות שאתם רוצים להשיג, או בקיצור, להתחיל להבין מה לעזאזל אנשים אחרים רוצים. אחת. אני רחל, אני מאוד שמחה להגיע לאודישן של התוכנית The Voice. הרבה מתחרים על זוזי, אל תפריעי. סתם, זה לא דולק. יאללה, אז הכנתי שיר נורא יפה ששמו זמן הקיץ. זה בלועזית. Summer time and the living is easy. רחל? Fish are fishing. מה את עושה? אני עושה אודישן. לא מאמין, את לא באודישן. מה, הטעיתם אותי? אני באתי לאודישן! זה נורא לא יפה. טוב, אז אין לי מה לעשות כאן. לא. אז אני לא מבינה איך בכלל. אז איפה זה? זה בחדר שמה? יכול להיות שזה אולי בצד השני. בהצלחה מאוד חמודה. תודה. הידיים מייצגות את מחלקת ההוצאה לפועל של הרגשות שלי. הן השורש של הכתפיים, הבסיס ליסוד האש. המעניק לנו כוח פיזי, יכולת עבודה, הישרדות והבנה. תפקידן של הידיים למעשה לסגור את הפער בין המחשבה לבין ההרגשה. בכל פעם שהידיים ייגעו או יצביעו על מקום מסוים, שימו לב מהו המקום אליו הן מכוונות ומה הוא מסמל. הידיים יחזקו את המשמעות הזו. לדוגמה, אם בן זוגך מניח יד על המצח. המסר הוא של אדם חושב. אם יניח בן זוגך את ידו על הפה, ישדר אני שומר שתיקה. אך כמו בכל שפה חדשה, לא מספיק להכיר את האותיות, מאחר והן מקבלות צליל שונה כשמוסיפים להן את הניקוד. במקרה של הידיים, ישנה חשיבות לא רק למקום אליו מכוונות הידיים, אלא גם עם איזה יד בחרתי לדבר. האם זו הייתה יד ימין או יד שמאל? הידיים לא רק משמשות גשר בין המחשבה להרגשה, הן גם משקפות את מאפייני הצדדים. יד שמאל, מחלקת ההוצאה לפועל של הישות השמאלית שלי, מוציאה לפועל בעדינות, ברגישות, בפייסנות. היי, מעיין שוק, מה נשמע? מסיים. מתוקה שלי, אני מתה עלייך. זה נורא יפה איך שאת... זה מאוד מאוד... זה אופנתי עכשיו, ההשמשות האלה. תודה. חמודה. שרידה של השחקן הזה. בסדר, תודה. יד ימין, מחלקת ההוצאה לפועל של הישות הימנית, מוציאה לפועל בהחלטיות, בקשיחות ובתקיפות. תקשיבי מותק, הגעתי למסקנה אחת ויחידה מה אנחנו צריכים לעשות. צריכים למכור את הסדנה הזאת לכל מקום בארץ. ויש לי גם את השיטה איך לעשות, אל תדאגי. מקסים בשטח, כולם במתח. להתראות. במהלך ההיסטוריה נמצא קשר ברור בין הצגת כף יד פתוחה לבין אמת, כנות, נאמנות וקנייה. פנים כף היד מייצגת את התת מודע שלנו. אחת הדרכים היעילות ביותר על מנת לזהות האם אדם שעומד מולי הוא גלוי וכנה, היא להתבונן בתנוחת כף ידו. כשמישהו מעוניין להיות לגמרי כנה איתי, הוא יציג את כף ידו לראווה ויגיד: מעיין שוק, אני חייב להיות גלוי וכנה איתך. תמיד אהבתי אותך ואני רוצה להתחתן איתך. את תנסעי לי? לא. לא, אז לא. תנוחת ידיים נוספת, שאגב מאוד פופולרית בקרב פוליטיקאים, היא קצות האצבעות נפגשות במשולש המצביע כלפי מעלה. מעיין היא פשוט מרצה מעולה, אבל למה היא מרוויחה פי 2 ממני? הסאבטקסט, האמת מאחורי תנוחה זו, מצביע על כך שלמעשה הפיקוד עובר מהידיים לראש. הראש הוא אחראי על יסוד האוויר, כלומר, האדם שמולי עסוק במחשבה אולי על מה שאמרתי, או על משהו אחר. אבל לא יכולתי לראות שיש לה תיק שכתוב עליו הלו קיטי. אוף, איזה טמבל אני, חשבתי שהיא בת 18. שילוב האצבעות אחת בשנייה באזור יסוד האש יכולה להעיד על מפח נפש או על הסתרה של עמדה שלילית. ברמת ההוצאה לפועל, הן נאחזות אחת בשנייה ועוצרות כביכול את האש מלהתפרץ. מעיין היא פשוט מרצה מעולה, אבל אם היא תבוא עוד פעם עם הבגדים הסקסיים האלה, אני פשוט לא אשלוט בעצמי. די, תרגע, תומש, תרגע, היא נשואה, תרגע. במקרה כזה, הישות השמאלית שלי, העדינה, הרגועה, הרגשית,
לוקחת פיקוד ושליטה על הישות הימנית שלי, הנוקשה, הגברית, חסרת האיפוק. ואומרת לה למעשה, אל דאגה, אני שומרת עלייך ולוקחת אחריות. תירגעי, אני פה בשליטה. כשהידיים אוחזות אחת בשנייה מאחורי הגב, זו אחיזת שוטר המקוף. ניהול וסמכותיות. אף אחד לא יכול לפגוע בי. מעיד על עליונות וביטחון. כשיד אחת אוחזת בפרק היד השנייה, זוהי אחיזת אימא. כמו אימא שחוצה עם הילד שלה את הכביש. אחיזה זו מעידה על חוסר ביטחון וחיזוק פנימי. בכדי להמחיש לכם כיצד מנתחים תנועות ידיים ברגע האמת, אנחנו רוצים להזמין את כבוד ראש הממשלה, מר ביבי נתניהו. שרה, תעזבי אותו. תתני לו 5 דקות. ביבי נתניהו, ראש הממשלה, יושב בישיבת סיעה. הוא כבר יודע ומצפה לשאלה בנושא גלעד שליט. ומיד כשמתיישב, יד שמאל עולה על יד ימין ומתחילה לתופף בעצבנות. מיקרו מחווה, המעידה על כך שממש לא מתאים לו להיות שם ולענות על השאלות בנושא. יד שמאל, כאילו רוצה להשתלט על יד ימין ולהודיע לה כי היא זו הלוקחת פיקוד. שימו לב לאצבע המורה, המקפצת ומביעה עצבנות, חוסר נוחות ואיום סמוי. את הטיפוף עם האצבעות ניתן להקביל לרגליים קטנטנות המסמלות שממש הוא מת לברוח משם. עד כאן בעניין הידיים. בסרטון הבא נדבר על טיפים פשוטים ומעשיים להשיג תוצאות ולשלוט במסרים שלכם דרך העיניים. די. אולי בכל זאת אני...